במוסף של יום הכיפורים שחל באמצע השבוע, צריך לומר את מוסף יום הכיפורים ולא מוספה, וכן מנהגנו בארץ ישראל, וכל המשנה ידו על התחתונה וגוערים בו, וחובה קדושה לתקן את הסידורים על פי האמור, כי אסור לשנות בנוסחאות התפילה. ובפרט בירושלים תיבנה ותיקומם שיש על זה חרם, ואפילו בשאר מקומות יש בזה חשש סכנה למי שמשנה ממנהג ונוסח הקדמונים. ואם חל בשבת, אומרים את מוספה. בתפילת החזרה של מוסף יום הכיפורים, אומר השליח ציבור סדר עבודת יום הכיפורים, וכשמגיע לפסקה של הכהנים והעם ואומר שהיו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים, כל הקהל קוראים ומשתחווים, ואסור לעשות כן על רצפת בית הכנסת, אלא אם כן יש שם שטיחים או מחצלאות שהם מפסיקים בין המתפללים לבין הרצפה, משום שנאמר, ואבן משכית לא תיתנו בארצכם להשתחוות עליה, ולכן יש להציע על רצפת בית הכנסת שטיחים או מחצלאות, בכדי שיוכלו הקהל לכרוע ולהשתחוות בסדר העבודה כנהוג, ואם אין שום דבר המפסיק בינו לבין הרצפה, יפרוס כנפי תליתו על הרצפה כשהוא משתחווה, או ישתחווה על הספסל של בית הכנסת. יש שמקים על ליבם בעת שהשליח ציבור אומר בוידוי, הכהן הגדול חטאתי, עוויתי, פשעתי, ויש שערערו על מנהגם, ומכל מקום פוקח זה מי עמה דבר, שעושים כן לזכר באלמה. נוהגים ליפול על פניהם גם ביום הכיפורים שחל בשבת, בשעה שכל הקהל משתחווים, אין לשליח ציבור לעקור ממקומו, אלא השתחווה על התיבה, וקודם שיתחיל בחזרה, יתרחק קצת מן התיבה כדי שאוכל להשתחוות ברווח. אין לשליח ציבור לשבת בעת הפיוטים שאומרים קודם סדר העבודה, אלא צריך להישאר עומד על עומדו בכל זמן שאומרים פיוטים. זקן ונשוא פנים שהוא שליח ציבור ותיק במשך עשרות שנים, וכיום חלש ליבו וקשה לו לעמוד במשך כל משך התפילות של יום הכיפורים, או ברצונו ליישב בשעת אמירת הפיוטים המשובצים בתפילה, רשאי לשבת, שמסתם הציבור מוחלים לו, ולרווחה דמילתא יבקש סליחה מהציבור על כך. כבר נתבאר שמה שנהגו לומר פיוטים וכן וידוי הארוך של רבנו ניסים, אין לחשוש בזה משום הפסק באמצע החזרה, ואין רשאים לדלגם, והמבטל אמירתם אין רוח חכמים נוחה ממנו, ווידוי זה הוא חוצב להבות אש, ולב מי לא ייכנע על ידי אמירת וידוי זה, לתבר גזיזי מפחד השם והדר גאונו ביום הדין הגדול, בבכי יבואו ובתחנונים מובילם, ושערי דמעה לא ננעלו, ואם לא עכשיו, אימתי. הפיוטים המשובצים בתפילת החזרה, יומרם הסומך, סגן השליח ציבור, והשליח ציבור שותק, ואף אם השליח ציבור מערער בהם, אין בכך כלום, והכהנים נוטלים ידיהם עד סוף כף היד, בנושאים כפיהם, ואחר תפילת מוסף מתחילים בסליחות, שנתקנו אחר תפילת המוספין, ואומרים שבע פעמים י' ג' מידות דהיינו ויעבור, ובכל פעם אומרים אחר י' ג' מידות, ופסוק כי ביום הזה יחפר עליכם, פסוק אחד מאנה בכוח גדולת ימינך. אחר הסליחות אומרים אין כאלוקינו, מזמור ותפילה על הפרנסה ועלינו לשבח. אם יש מילה ביום הכיפורים חייב המועל לעשות המציצה כדת, רק שלא ימצוץ על ידי יין או שער משקים, שמא ירד מן היין לתוך גרונו, בחצי שיעור אסור מן התורה, אלא מציצה בפה בלבד,
ומברכים ברכת אשר קידש ידיד מבטן, ומתאימים מהכוס לקטן הקרוב לחינוך כבן 8 שנים, שמבין ויודע למי מברכים, ואין שום איסור בזה אפילו אם אינו צריך לשתות באותה שעה. ויש מי שכתב שמברכים הגפן על הכוס, אף שאין שם תינוק שישתה מן הכוס, אך אין דבריו נכונים. כשיש מילה ביום הכיפורים, והיולדת תוך שבעה מעת לעת, ואמרה צריכה אני, מותר לברך על הכוס ולהתאימו ליולדת. הרדב"א במסכת עירובין כתב שאם המילה ביום הכיפורים נעשית בבית, והיולדת אינה מתענה, מברכים על הכוס ומתאימים את היולדת. אבל מכל מקום עדיף לתנו לתינוק שהגיע לחינוך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.